זה הציונות שלנו, זה ההתיישבות שלנו שאנחנו מדברים עליה, ולא התיישבות בדיעבד, אלא התיישבות לכתחילה. זה הבית שלנו, זה המקום שלנו. ואני אגיד לכם משהו, אני לא רוצה שבהחלטה הבאה תהיה הסדרה, אלא הקמה, כי אנחנו גם רוצים להקים עוד ועוד יישובים ביהודה ושומרון ובבנימין. זו הדרך של הציונות, בזה אנחנו מאמינים, בכך אנחנו חפצים. ואנשים פה הם מלח הארץ, הם אנשים שאוהבים, אני מדבר אליכם, אנשים שאוהבים את ארץ ישראל, שאוהבים את עם ישראל, שאוהבים את עם ישראל, את כל עם ישראל, גם את אלו שהפגינו. ואת האהבה הזאת אי אפשר לעצור, ואי אפשר לטשטש, ואי אפשר לומר אחרת, כי כך אנחנו. נולדנו לאהוב את כל עם ישראל, ובכל מקום שהחבר'ה פה הולכים, הם מפיצים את אותה אהבה. יש עבודה רבה לפנינו, ההסדרה בפועל, אנחנו מקימים אגף במשרד שלי, בזכות שנפלה בחלקנו, אגף להסדרת ההתיישבות הצעירה, אגף שלם שיתעסק רק בזה. ואנחנו נשקיע מאות מיליונים מדי שנה בשביל לא רק לתת חשמל ומים, שזה ודאי וזה ברור וזה פשוט, אלא מבני ציבור, ולתת את כל הצרכים שקהילה נורמטיבית צריכה לקבל כמו במרכז הארץ.